ג'ודו בשבילי זו דרך חיים. I am סגי מוקי, I am ג'ודו. אני גדלתי וחונכתי בנתניה, ממש קרוב לתל אביב. אני הייתי ילד מאוד מאוד אנרגטי, ובאמת חיפשתי מקום להוציא את האנרגיות, ובאמת הג'ודו זה המקום המושלם. המאמן שלי הוא אורן סמאג'ה. בשבילי הוא אבא שני. הוא היה נמצא שם בשבילי לאורך כל הדרך. אני מתאמן בין פעמיים לשלוש אימונים ביום, שזה בין האימוני תנועה לאימוני ג'ודו, לאימוני משקולות. אז באמת לפני תחרות אני אוהב בעיקר להתכנס בעצמי ולהזכיר לעצמי מי אני, מה אני ומה היכולות שלי. אני חושב שג'ודו עוזר לך ללמוד כל יום משהו חדש על עצמך. אתה באמת במהלך הדרך הזאת עובר כל כך הרבה אתגרים, ועל כל אתגר כזה שאתה מתגבר, אתה מצליח באמת להבין על עצמך משהו חדש. משהו על היכולות שלך, משהו על מי שאתה. להיות ספורטאי אולימפי זה באמת דרישה עצומה מעצמך, מהסביבה, זה לעשות את הכל מדויק, זה ללכת עם האמת שלך עד הסוף, זה להקריב המון, זה דורש כל כך הרבה, וכל תחרות היא חשובה. שצריך לעמוד על הפודיום באולימפיאדה בטוקיו 2020, זה בעצם בונה אותך. אז באמת, בשביל להגיע לאולימפיאדה ולעשות את התוצאה הטובה ביותר, אני יודע שכל יום מחדש אני חייב להמציא את עצמי. הג'ודו באמת נתן לי המון, וחשוב לי גם לתת חזרה. בשביל האנשים שיש פה במדינה שלי ובמדינת ישראל, ולאנשים בעולם. במהלך הדרך הזו, אתה חווה כל כך הרבה משברים, אתגרים, וכל אתגר או משבר שאתה מתגבר עליו, אתה מוכיח לעצמך שאתה חזק ושאתה יכול לנצח כל דבר. I am סגי מוקי, I am ג'ודו.